4-4-2, שתי הקבוצות, והנה זה יוצא לדרך. הפולה בשחור תוקפת מימין לשמאל. וכבר הכדור הזה לברוש של דוד. עושה שם את הלחץ מאחור, השחקן הזה בשחור מגיע עכשיו גולדמן. גרגיץ' מחפה מאחור, ועכשיו בבית הכדור, ועכשיו פתח תקווה יכולה לצאת קדימה. הנה השחקן טקויה, השחקן היפני של הקבוצה, אחורנית לבורחל. בורחל משחק מגן שמאל, פתח את העונה במרמורק. הנה, סוקונה בעומק, יש פה נבדל. 23 זה רוטשט, אני רואה. 3 זה גרופר. 23, לא, עידן דוד. דיזי גרבור, ההגנה עכשיו תנסה להסתדר עם שושן. שר 32. שי בן דוד. עכשיו שר בן מנשה. רוטשט עושה את הפריצה לעומק, עידן דוד. והכתבה הזאת לא הסתיימה, שופט נותן את היתרון. עכשיו רוטשט, אדריאן. ויש פה התקלות של שני שחקנים, אלקר הדשא, גרגיץ' וגל לוי נתקלו אחד בשני, וזה נראה שם שגרגיץ' ממש סובל, והצוות הרפואי ייכנס לתת טיפול לצמד חמד. בוא נראה, כן, יש שם ממש התקלות שכזאת. יוריצה גרגיץ'. בראבו על האינפורמציה, בוני. בראבו על האינפורמציה. לעולם, לא בחרת בשמי הפרטי. לא בחרת. הנה גרופר, רק דיברתם על גרופר. פורץ כמו רוזנטל, רוזי, רוקט רוני. מה אתה אומר? קודם כל, יש סקופ. אתה נתת לי עכשיו סקופ על הפול, אבל רוזנטל, אני אתן לך עכשיו סקופ שהדובר של הפולה אמר לי למטה בחדר הלבשה במנהרה, אצטדיון הסוכריה קיבל תקצוב שיגדל בעוד כ-3,000 מקומות ישיבה נוספים. הולך להיבנות שם יציע צפוני וחדרי הלבשה מתחת ליציע, וזה בשורה נהדרת, בהחלט סוכריה מתוקה. עכשיו בוא נראה את ההתקפה הזאת של פתח תקווה, בתלבושת הכחולה, סוקונה על מפתן הרחבה, בועט! אוי אוי אוי, זה כל כך היה קרוב! סוקונה, איזה בומבה שלח שם את הפצצה הזו, פצצה ארטילרית, וכל הקהל עכשיו בתחפושות קופץ, הזדמנות יוצאת מן הכלל, לא סיכנה את השאר של... נו? אנחנו נבקש משדרי הקווים שלנו למטה שיראו האם השניים יושבים משולבים יד ביד. אבל בואו נרוץ ברשותכם על הרכבים, כי גם הרכבים זה דבר שקיים במשחקי הכדורגל לתופעת... גם רוני רוזנטל, גם ליאו רוזנטל.
אבל תשמע, אבל שיה עכשיו דיבר וגם כן הביא דברים לעניין, אני רוצה לחזק את שיה, כמו שרס תמיד אומר, אני רוצה להמשיך את דבריו ולספר לו שקרוב משפחתו, אני רוצה להתכתב עם הדברים ששיה אמר, ולהגיד ששוורצבוים לא משחק היום, אז אולי שיה לא ימצא עניין במשחק הזה היום. אז בואו נתחיל עם הפועל פתח תקווה היום בתלבושת הכחולה, זו הקבוצה הסימפטית הזו, נהנית מהגב הגדול של הבעלים עם האוהדים, דור אלון, דודי אלון הוא השוער, ירין חסן, דיוויד אביצור, עומר ורד, דניאל בורחל, עמית מזרחי, טקויה, רם לוי, גל לוי, סגי דרור וסוקונה, התקפה, כמו שאתם רואים, פתח תקווה עכשיו תוקפת משמאל ימין, בואו נשאר טיפה עם ההתקפה הזו, יש תחוש, יש משהו בביר, אבל רגע, רגע, התקפה הזאת מתממת, אז בואו נרוץ בכל זאת על הקבוצה סער בן מנשה, התקפה של הפולה. הנה יורד אחורנית שם, שחקן דוד, עידן דוד, גולדמן, מנסה לנווה את ההתקפה הזאת קדימה. רוטשט, יופי, לסער בן מנשה. הנה מגיע שוב רוצט, הפעלתן, מקשיט את הכדור. מי עיבד שם? הנה עידן דוד, הנה, זה לא נגמר ועכשיו זה מורחק. גל לוי, וזהו. ההתקפה הזו נראה שהיא הסתיימה לה. גולדמן שולח את העומק. השחקנים אומרים נבדל, אבל עידן דוד לא אומר שום דבר, הוא פשוט ממשיך לשחק, כי צריך להמשיך עם השופט, לא אומר כלום. רוטשט אל העומק. וואי, הנה עכשיו המתפרצת. גל לוי, סוקונה, ממתין שם, גם השחקן מהיפני. הנה גל לוי שוחרר את הביתה, שחקן, איי, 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 איי. אבל זה... טקויה מוריאמה. שושן, הכדור ארוך, ועכשיו גולדמן. והנה חטיפה יוצאת מגדר הרגיל שם של השחקן הזה. עזרד, עירן עזרד, איזה פריצה יפה. יש התנפל על הכדור. סוויסה, וסוויסה ליד הכדור. כדור חופשי לזכותה של הפועל אפולה.
ותומר סוויסה, מספר 9, ניצב ליד הכדור, מקפיץ את הכדור הזה לתוך הרחבה לא מדויק. ורד, סוקונה, ראית את רוזנטל? מי נפצע שם? זה בזה שיוחלף? וואה. איזה מספר הוא? נסה לדוג לי את המספר. הנה, עכשיו הוא קם. זה גרגיץ', אוקיי, בסדר. תודה. הנה חסלוף, נכנס אפיק כהן והוא מחליף את גרגיץ'. כהן, 14. הנה כבר הכדור לגולדמן. הפולה יכולה לצאת קדימה. הכדור פוגע בידו של גולדמן, אבל עדיין נלחם. עכשיו דוד. ועכשיו יכולה להגיע מתפרצת מן העבר השני. רם לוי מאבד את הכדור. רוצ'ט. עכשיו פתח תקווה, ואווירה, עבירה מאחור, מחייבת גם כרטיס צהוב, וזה השחקן שחוטף סוויסה. תומר סוויסה. הוא המוצב. על עבירה על סגידרו. כדור חופשי, והכדור הזה עכשיו מתחיל את ההתקפה הזאת של פתח תקווה שרוצה לעשות התקפה מסודרת. ירין חסן שולח את הכדור הזה לצידו, משחק הבלם דיוויד אביזור. גולדמן, אולי עכשיו תתחיל התקפה מסוכנת של הפולה. עידן דוד עושה את הפריצה, גרופר מבקש את הכדור בעומק. הנה, הנה ההתקדמות, הנה הכדור שם של מספר 20 שר בן מנשה, והוא מאבד את זה. גולדמן. Oh,
הנה עכשיו בעיטת שוער. איינה רוזנטל, נכון? דוד. שי בן דוד, ועכשיו מקבל את הכדור דוד השני. עידן דוד. מקשיב את הכדור. מי עולה שם? גרופר בחוץ. זה סוויסה. רוני רוזנטל. לא יודע אם הוא יודע. הוא ידע לזהות אותו? עכשיו עידן דוד. שי בן דוד. יש שי בן דוד ויש עידן דוד. דוד הוא שם פופולרי באפולה, מסתבר. דיזי דוגבו, אוי, כמעט איבד את הכדור. שושן. עכשיו שי בן דוד. רוטשט, מול שלושה שחקנים. חייב לשחרר את זה ומשחרר את זה לסוויסה. סוויסה, עושה את הסוויסר. גרופר, איזה התקפה יפה. צריכה להגיע עכשיו הקשתה. ו... קרן לזכותה של אפולה ותומר סוויסה. זה השחקן שיקח את הביתה הזאת. הוא בדרך כלל אמון על הכדורים החופשיים. ויש שם הרבה שחקנים שחור בתוך ההתקפה, גם גרופר, גם עידן דוד. בוא נראה, גם גולדמן, הכדור הזה עכשיו מסתובב ומורחק ונוברל על הרגליים שם של רוטשט. לעברו של עידן דוד. מקשיט את הכדור, הנה הזדמנות! והכדור הזה מורחק. ועכשיו יכולה לבוא המתפרצת. אה, משחק זה. והנה ההתקפה עכשיו יוצאת עם עידן דוד של אפולה, מחפשת את ההזדמנות. הנה ההזדמנות! בחוץ! חסן. רם לוי. דורבו, גולדמן. וואי, זה עבירה מאחורה! אשמח לראות את ההילוך החוזר, כי היא נראיתה לי מופרעת קצת. עוד לא, עוד לא. בוא, דני! דיוויד אביצור, זה שחקן ש... מותקל. הנה התקפה עכשיו של בורחל, בחוץ. תקויה כבר לידו. גל לוי חותך לשמאל. משנים כיוונים השחקנים. והנה עכשיו סוקונה! אוי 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 אוי. אבל היה כאן נבדל, מסתבר. מה שנקרא בומבה צור.
עידן דוד מחפש את גרופר בעומק, אבל דודי אלון זה איש דור אלון, תחנת הדלק דור אלון. חסן מחזיר את הכדור לבלם השני, דוד אבידור. עוד אחד על הדשא. גרופר. מזרחי זה מספר 20, לא ראינו עד עכשיו שום דבר. עכשיו יכולה להתקפה טובה מאוד של תקונה ששולח את הכדור לגל לוי, הרבה שחקנים בתוך הרחבה, הנה הזדמנות, ויהיה כאן כדור קרן לזכותה של פתח תקווה, משהו שמזמן מזמן לא ראינו. אבל הקהל פה זה חוויה, אין ספק, זה השוס, זה השוס. תראו את התקונה, תקויה, מי בועט? איזה מספר? 11, סגי דרור. כדור קרן לפועל פתח תקווה. סגי דרור, מזמן לא ראינו כדור קרן לפתח תקווה, עכשיו נראה את הכדור הזה, כדור הזה מסתובב בתוך הרחבה, וכויה בחוץ. כפסה, אינגלה. מתי יפול פה גול כבר? בדרך כלל אצלי נופלים הגולים הראשונים. שושן. שושן. בורחל. גל לוי פתאום בשמאל. ותקויה. תקויה. ירין חסן, עכשיו דיוויד אבידור, ועכשיו סוויסה, אוי הנה עכשיו המתפרצת בשחור, המתפרצת של הפולה, זה עוד לא נגמר, אבל יש שם עבירה. מה אומר השופט? עבירה לזכותה של הפולה, וגם כרטיס ככל הנראה. קיבל את הצהוב, שש? איזה? תשע? אין להם תשע. יש. שש. כדור חופשי לזכותה של הפועל אפולה. סוויסה כבר ליד הכדור, זה האיש שלוקח את הכדורים החופשיים. הנה מצב, יש תכונה באוויר, עידן בן דוד מרטין לכדור, הרבה שחקנים, הכדור הזה מוחק ולא הספן. מה אומר השופט? כלום. אתה בטוח שתשע?
סוויסה, סוויסה קיבל את הצהוב? אוקיי. סוויסה היה לפני 10 דקות קיבל צהוב, מישהו אחר. לא, עכשיו, לפני רגע, לפני דקה, לפני הכדור החופשי, שם כי היה צהוב. סוקונה, כדור טוב, הנה התקפה עכשיו בכחול. עומר ורד. צגי דרור, לא רואים ממנו מספיק היום. זה השחקן הזה שיודע לכבוש ועשה זאת לא מעט בפתח תקווה השנה. עכשיו אבידור, הכדור לשמאל לבורחל. הנה סוקונה, הנה סוקונה, יש פה הזדמנות לשער! נו! ורון שושן מתעופף וקולט. מצב לשער בטוח. סגיד רור. כן, כן, פה דווקא התחיל להיות פה כדורגל בדקות האחרונות, אנחנו... כן, חג שמח, רון שושן, איזו הצלה. אני יכול לשלוח לרז... רז, אם אתה צריך ריטלין, יש לי. אז בוא נהיה עכשיו, בוא נהיה עם עומר ורד, אקס מכבי תל אביב, חזר להפועל פתח תקווה רק לפני כחודש, והוסיף את האנרגיה. היו לנו פה שלוש הזדמנויות, כמו שראיתם, זו האחרונה לסוקונה, באמת שלוש הזדמנויות פנטסטיות. מעבר השני, היה חילוף מוקדם של באפולה, אפי כהן החליף את גרגיץ' בדקה 12. אני ביקשתי מהצלמים למטה, אני לא יכול לעשות יותר מזה. צוות שידורי החוץ, צוות שידורי החוץ עושה פה מה שהוא רוצה, הוא לא ממושמע. אבל בוא נראה עם רוטשט, מתהילת הפועל קריית שמונה, מהאליפות ההיא. הנה שולח את הכדור לגולדמן, הזדמנות עכשיו, לא נגמר, איתן דוד בחוץ! אז הנה גם יש מצב לאפולה. דגל זה בשמחת תורה, לא בפורים. עידן כבש, עידן כבש שער מדהים בשבוע שעבר על הוואן בסטן, אתם זוכרים? אז מה זה? מדהים, מדהים. דרך אגב, חייבים לציין פה את הקהל של הפועל פתח תקווה, הגיע היום במסות. אני יודע שהם דיברו ככה בינם לבין עצמם, רוצים להגיע ל-3,000 צופים. לדעתי יש פה יותר מ-3,000. מדהים.
הנה ההזדמנות עכשיו של הפריצה של הפולה מעבר שני, מעמדים את הכדור. הנה עכשיו המתפרצת בכחול, גל לוי מבקש את הכדור, הנה ההזדמנות בכחול להפועל פתח תקווה, לוי סוכונה מבקש, הזדמנות לשער והכדור הזה מורחק. סגיד דרור עם הקרן להפועל פתח תקווה, השער מרחף באוויר, מרחף גם מרחף. הרבה שחקנים בכחול, גם סוכונה שם, גם טוקויה. והנה, הנה הביתה הזאת של סגיד דרור. כדור גבוה, קשתי, אוי, בחוץ. ירין חסן אומר שתפסו לו את החולצה. השופט כנראה לא ראה או שלא היה. רגע, רגע, הזדמנות עכשיו, הלחץ שם על ההגנה של אפולה. כהן, אפיק כהן, מזמן לא ראינו את השחקן הזה. הכדור חוזר לדיזי גרבור. גולדמן. וההתקפה הזאת עדיין בעיצומה, עידן דוד מחכה לכדור, יו! עידן דוד עם כדור הקרן, זה שחקן שיודע לכבוש, תראו לכם גם מסובב את זה על פי השאר, בוא נראה, הנה דוד, הקרן של הפולה, מי עולה שם? גולדמן! לא הסתיים! גרבור! עדיין ההתקפה בעיצומה! עזרד! מי עולה שם אל הרחוק? ועכשיו פתח תקווה מרחיקה עם סגיד דרור, אבל עדיין הכדור הזה נבלם אצל בן מנשה. וסוויסה מחפש את גרופר. והמשחק די מפוזר. דוד מגיע, הייתה שם נגיעת יד של עומר ורד. ויש כאן גם כרטיס צהוב, ויהיה כאן גם כדור חופשי, בעיטה חופשית. לזכותה של הפולה, מצב מאוד מאוד מסוכן. עידן דוד מול חומה של ארבעה שחקנים, כל הצד הימני פתוח. השופט מזיז את השחקנים אחורה. יש פה מצב טוב עכשיו לבועט ברגל ימין לעידן דוד שיכול לקחת את הביתה, ועכשיו הביתה תצא לדרך. אנחנו בתוך הדקה 36, הזדמנות טובה לאפולה, דוד מסובב גבוה בחוץ. בורחל, ועושים עליו לחץ של גרופר. סוכויה, והנה, הנה ההתקפה הזאת של פתח תקווה. הכדור שם לבוא של סוכונה. הנה, הנה דרור.
סגיד דרור, הנה הזדמנות, חייב לפושר איזה שלומיאליות, אוי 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 אוי, מה זה הדבר הזה, מה זה הדבר הזה? טקויה, השחקן היפני. וואו, כנראה קיבל שם איזושהי מכה. רגע, הנה, נכון, זה רוזנטל, מאחורי ה... רגע, אני חושב שזה הוא. מאחורי השחקן בכחול, לדעתי זה הוא. לא עושה, יגידו, זה לא הוא, אני אגידו, הוא יזדקן. בן מנשה. אז בן מנשה פותח היום מגן שמאל, ואזרת פותח מגן ימין. ירושלים, ירושלים. אני חושב שזה מאחורי המבוגר. גל, לך אליו, לך אליו. כן, כן, זהו, זהו, זה האיש. כן. ומליקה בקרוב ייכנס. בן מנשה. שבט בית המנשה. דרבו. רוצ'ט. הנה אדריאן רוצ'ט. עזרת מבקש את הכדור בימין. וואה, כמעט איבוד כדור שם של רוצ'ט. ועכשיו הלחץ של שחקני פתח תקווה. איי, איי, איי. וואה. כדור חופשי לזכותה של פתח תקווה. בלגן אחד שלם. הלו מים, מים. זרוק. 23-18. אז נכנס מליקה. יוצא טקויה. גולדמן. עכשיו שר בן מנשה. שר בן מנשה. יצא? לא יצא. גל לוי, עכשיו צריכה לבוא מתפרצת בכחול, אבל הכדור הזה מורחק על ידי בן דוד. כדור קרן לזכותה של אפולה ותומר סוויסה, זה האיש שינסה לסובב את זה ולמצוא איזה ראש של חבר עם חולצה שחורה שישחיל את זה לכיוון השער של דודי אלון. בוא נראה את תומר סוויסה, אפולה, ההזדמנות היא שלה, והכדור מרחף שם, הנה ההזדמנות, וזה עדיין לא הסתיים. הוא עכשיו באה מתפרצת מן העבר השני של מליקה, הנה מליקה, תרי על קר הדשא, מספר 18, מאבד את הכדור. אבל זה לא נגמר, עכשיו גרופר בחוץ. יאללה. Yeah,
גולדמן עם הכדור עכשיו, משחרר את הכדור לאירן אזרד. דוד מחכה לכדור, גולדמן, ההתקפה היא של הפולה, גולדמן בחוץ. הנה עכשיו התקפה של פתח תקווה, אולי יהיה כבר מצב, סוקונה מחפש עכשיו ומוצא את סגי דרור, דרור מול שחקן אחד חולף על פניו, סוקונה מבקש את זה בעומק אבל מאבד את זה, ועכשיו המתפרצת מן העבר השני עם עידן דוד, סוויסה שולח את הכדור הזה לרוטשט, רוטשט אדריאן וגרופר נמצא וגם סוויסה מבקשים את הכדור, ולמי הוא שולח את הכדור? הנה הזדמנות בחוץ! אפי כהן, אבל הקהל כועס פה, טוען לעבירה על שחקן פתח תקווה בהתקפה הקודמת. בונה, לא היה גול עד עכשיו באף מגרש. 50 גולים. הנה עומר ורד משחרר את הכדור, הכדור למשה סוקונה, הנה גל לוי אולי יגיע, מגיע, עבירה עליו. גל לוי, רם לוי, כמעט איבוד כדור, הנה עכשיו סוקונה, מה אומר? כרטיס צהוב, די. לרם לוי הקפטן. ההתקפה הזאת כנראה תהיה האחרונה במחצית הזאת, ולא, יש עוד שלקות תוספת זמן. הנה הפולה נלחצת שמה, גרופר מחזיר את הכדור הזה אחורה, כהן חזרה לגרופר, הנה התקפה בשחור, זה מסוכן, גרופר, דודי אלון נמצא שם. הנה סוקונה, גרבור מגזמי עוד הרבה. ערן עזרד. עזרד. גרופר. הלאה.
תודה קורפל, תודה קורפל. האוהדים של מרמורה כנראה... הלו. אני כבר לא רגיל לשדר קבוצה שלא מרמורק, אני אגיד לכם את האמת. בוא נראה את ההתקפה של הפולה, רוטשט, לעידן דוד, הנה על מפתן הרחבה, השחקנים שם עושים את הלחץ, שוב רוטשט, על השחקנים של פתח תקווה, לא נגמר, סער בן מנשה, המגן השמאלי, מחפש שחקן שבעומק, מי יכול לבעוט שם, זה כהן, המחליף, חזרה שם גרופר, לא נגמר, עדיין התקלות שם. כן, גרופר שדיברתם על רוזנטל, הנה סער בן מנשה, והכדור הזה מורחק. רגע, יכולה לבוא כאן מתפרצת של סכונה! הנה סכונה! וואה! מה אומר השופט? האם הייתה כאן עבירה? צריך לראות, יש פה כרטיס צהוב לגיזי גרבור, וכאן תהיה ביתה כדור חופשי לזכותה של הפועל פתח תקווה הזה. זה בוודאי כנראה המצב האחרון למחצית, למחצית הזאת. זה נכון, זה נכון. אז בואו נהיה עם ההתקפה הזו של פתח תקווה, נספר שגם נכנס רוי מליקה שהחליף את טוקויה, השחקן היפני, הפצוע. כן, כן, עדיין 0-0, רגע, מחתור ברחבה, רחבה, סוכונה, הנה, זה מוזול לפתח תקווה, והכדור הזה מורחק, לא נגמר, רם לוי, ועכשיו מסתיימת לה המחצית הראשונה. והנה, עכשיו נפתחת לה המחצית השנייה. מחכה יפה שם של איראן אזרד, from United States, סוכונה, היי. הנה סוכונה, הנה סוכונה לפועל פתח תקווה, השחקן בכחול, בין צוות של שני שחקנים. בורחל עם כדור החוץ לזכותה של הפועל פתח תקווה. בורחל עם החוץ לפתח תקווה, כדור טוב. הנה ההזדמנות שם למליקה, מה אומר השופט? כדור חוץ. מאיר מליקה, רוי מליקה. כהן זה 14 לאפולה, אבל עכשיו הכדור חוץ של בורחל. הפועל פתח תקווה יוצאת קדימה. הנה שם סגיד דרור. סגיד דרור עושה את הסיבוב יפה על המגן. סגיד דרור ברחבה, אלה מי הוא מוסר? אוי אוי אוי! יהיה לנו כאן כנראה כדור קרן. ירין חסן גוער בסגיד דרור, יכל היה להוציא מסירה, אבל בכל מקרה יש לנו כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה, סגיד דרור פרץ מקודם הרחבה, כמעט הצליח לשחרר את המסירת הרוחב, בסופו של דבר כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. יש שער שמרחף באוויר, יש הרגשה שיפול פה שער בקרוב, בוא נראה. סגיד דרור 11 להפועל פתח תקווה, מחפש את השחקן אבל הכדור הזה מורחק, לא הסתיים, הנה ההזדמנות, הכדור הזה עכשיו בתוך הרחבה אצל רם לוי, הנה עכשיו מסתמר למליקה, אבל הכדור הזה מורחק, ועכשיו יכולה לבוא מתפרצת של הפולה, אבל מגיעה פתח תקווה במסיכה לנקות, ושוב סגיד דרור, זה השחקן מהיר, שולח את הביתה לא חזקה מדי וקלה מדי בשביל שושן. עמית דוד, עכשיו ההזדמנות שם על מפתן הרחבה והכדור הזה מורחק.
לא מדויק. עכשיו פתח תקווה תנסה לצאת מדויקת, לא יכולה. גולדמן. התקפה עכשיו הולכת שמאלה. לשי בן דוד. החזרה האחורנית. כהן. גולדמן. זה מסוכן. אם גולדמן יצליח לייצר מצב ביתה, יכול לקרות כאן משהו. עכשיו אזרד עושה את הפתיחה. ערן אזרד לפה הפולה. הנה ברחבה, שחקן שנופל, השופט אומר כלום. סוויסה. סוקונה, היי. שושן. כהן. 14 זה כהן. עכשיו נגיע ערן עזר. ההתקפה של הפולה. וואלה, לא מדויקים החברה האלה. בורחל. יפה, הכדור לסגיד רור חותך לאמצע. יפה, יכול לצאת מכאן משהו מעניין עם מליקה. הנה, עושה את החיתוך שם. שלושה שחקנים מחכים למסירה. גל לוי. הנה עכשיו ההתקפה מהעבר השני. השחקנים מחכים להצטרפות של יותר שחקנים. וסוויסה מעט את המשחק, שוחרר את הכדור הזה אחורנית. רוטשט. לאפולה. שולח את הכדור הזה לסער בן מנשה. והנה ההזדמנות. הנה עכשיו ההזדמנות לפולה, רוטשט חותך פנימה, עדיין רוטשט משחרר את המסירה לברו של גרופר, אבל פתח תקווה מנקה, ועכשיו שם הפריצה מצד שמאל של מליקה, מועד, מי בא לנקות, מגיע סגיד רור, 11, חולף על פני השחקן שלו, מליקה, יכול להיות כאן מצב לשער, גל לוי, הנה סוקונה מבקש את הכדור, עדיין לוי, עדיין לוי, עדיין לוי, שער לפתח תקווה! שער לפתח תקווה! איזה גול! איזה גול! והקהל הזה כולו כחול! איזה שער נפלא! הגיע להם! הגיע לשחקנים בכחול! פתח תקווה אחת! אפולה אפס!
ועכשיו יש... מתפרצת עכשיו סגי דרור! סגי דרור מוכשל מאחורנית! דוד, התקפה עכשיו של הפולה. ההתקפה של הפולה, היא רוצה להחזיר. היא רוצה גם היא לתת איזה מכת פורים כזאת. להחזיר עם איזה רעשן משלה. הנה עכשיו, כהן. מופל על הרצפה ועכשיו יכולה להגיע מתפרצת. מה אומר השופט? עוצר את המשחק לטיפול. איזה גול, איזה גול. עכשיו סוויסה משחרר את זה, התקפה של הפולה משמאל, הנה בן מנשה, הכדור שם מורחק על ידי השחקנים בכחול, המומנטום של פתח תקווה. מליקה, ההתקפה בכחול, שולחת את השחקנים בכחול של מסאי. הנה ההזדמנות שם, יש פה הזדמנות. הנה מליקה מבקש את הכדור ברחבה, יש שם שחקן שנופל, מה אומר השופט? כלום. הנה כדור העומק לעברו של גרופר, אבל דודי לא נמצא שם. יפה, יפה, הצליח דיוויד אבידור. או-או, הייתה שם עבירה? לא? השופט נותן את היתרון, גרופר! וגלישה אמיצה שם של שחקן בכחול, ועכשיו הזדמנות שם של סגי דרור המתפרצת, יש לו גם את מליקה, יש לו גם את מזרחי, הנה הנה מזרחי, מזמן לא ראינו ממנו משהו, והכדור הזה בחוץ, יוצא לקרן לזכותה של פתח תקווה. כדור קרן לפתח תקווה, סגי דרור. זה האיש שהחל במהלך לשער שנפל. עכשיו הוא מעלה את הכדור. הכדור מסובב, סוכונה! ואפולה נחלצת. ואפולה יוצאת למתפרצת. הנה, הנה. מזרחי, הקשר האחורי. עומר ורד. לגל לוי. מזרחי. מי לוקח את החוץ? הנה התקפה לפתח תקווה, סוכונה, הנה, הזדמנות עכשיו, יכול להיבוא פה לו עוד שער. בורחל מנסה להגיע, אבל עכשיו מפולה רוצה לצאת קדימה, ויוצאת קדימה, וטסה קדימה, עם ערן עזרד, המגן הימני.
מחזיר את הכדור החדרונית לרוטשט, משנה את הכיוון, הזדמנות עכשיו לדוד, נבדל. גולדמן, הנה ההתקפה הזאת של אפיק כהן, שולח את הכדור לעידן דוד, גם גרופר מבקש את הכדור, גם סוויסה, דוד מעלה את הכדור, הנה, עדיין אפולה, רוטשט, בורחל מגיע לנקות. עדיין לא הסתיימה ההתקפה, עכשיו יבא מתפרצת בכחול, הנה מתפרצת בכחול, תראו את הכדור הזה מגיע לסגי דרור, עבודה נפלאה של מליקה, סוכונו נמצא שם, גל לוי ברחוק, הנה סגי דרור, צריך לשחרר את המסירה, משחרר אותה לרם לוי, רם לוי בועד בחוץ. הנה רוזנטל, הנה רוזנטל, נכון, עם המשקפיים, בדיוק, בדיוק, אתה עליו. זה האיש. זה האיש. גולדמן. רוטשט. ערן עזרד. סוויסה, חזרה לעזרד. התקפה בשחור. הנה עזרד עושה את החיתוך. עושה את החיתוך. עכשיו סוויסה שולח לעידן דוד. הבומבה של כהן בחוץ. הנה גרופר, ההתקפה עכשיו בשחור, ראיתם את הבחורה הזאת? הנה גרופר, קרוב משפחה של רוני רוזנטל, עכשיו רוטשט, גולדמן, איי איי איי, והכדור הזה חזק, סוכונה לא מגיע מספיק מהר. מליקה, בורחל, פתח תקווה רוצה את השני.
הנה, תראה, ג'ובאני רוסו. הוא יושב ביציע לבד. אבל איפה הוא נמצא פה? שורה 26. הנה עכשיו ההתקפה. הנה, ג'ובאני רוסו יושב לבד ביציע שורה 26. מסמס משהו. תורד אותו מסוכן, קרה. סוויסה. בורחל. רגע. בוא נראה עכשיו את ההזדמנות. ההזדמנות לסגיד רו. זה מתחתנו, שורה 26 זה פה. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, זה, הנה, הנה רוסו, הנה רוסו, הנה בסוף פה, אתה רואה אותו יושב לבד? הזדמנות עכשיו לאפולה, הזדמנות לאפולה לגרופר, הנה, והכדור הזה מורחק. הנה הכדור מסתובב שם. עידן דוד, מבקש את הדאבל פס, מקבל את הדאבל פס, יגיע לכדור. בורחל מפעיל את הלחץ, הכדור של פתח תקווה. עכשיו סוויסה. אפולה רוצה להחזיר. אזארד, המגן הימני. חזק מדי עבור רוטשילד. בא להגיד להם? סוקונה. כדור עומק טוב, הכדור לעברו של מליקה. גרבור מנקה. כדור עומק טוב לגרופר, הנה גרופר! קרן לזכותה של אפולה. כדור קרן לזכותה של אפולה. הנה ההזדמנות לקבוצה בשחור. מסתובב הכדור, יש שם שחקן שמועד גולדמן, אבל השופט לא שורק. התקפה לא הסתיימה, עדיין התקפה בעיצומה. גולדמן! גם דרבור היה שם, הכדור בחוץ. Go!
פורחל. דרבו. והנה עכשיו המתפרצת של פתח תקווה. יכול ליפול פה שער. זה עוד לא הסתיים, אבל אפולה מצליחה להרחיק. והנה עדיין ההשתלטות שם של הסולין. רוצ'ט. אחורנית לשי בן דוד. הנה התקפה של הפולה. עכשיו זה גולדמן. סוויסה מחכה, זה 9. 3 זה גרופר. ערן עזרד. דרבו. אסולי נוסע עליו את הלחץ. מליקה מנסה לחטוף. עזרד. אדריאן רוצ'ט, ההתקפה היא של אפולה. אפולה בשחור. עכשיו בן דוד. יפה. הנה ההתקפה הזאת מתקדמת. רוצ'ט עם הדאבל פס. עידן דוד לבוש סוויסה, אבל הכדור הזה מורחק. תראו את ההתקפה הזאת. שי בן דוד שולח את הכדור הזה, והכדור הזה מורחק על ידי ירין חסן. והנה ההזדמנות, גולדמן מוסר את הכדור הזה לעידן דוד, הנה דאבל פס, הנה ההזדמנות לגולדמן, בתוך הרחבה, אם הייתה נגיעת יד, לא! פתח תקווה מרחיקה, יכולה להיות כאן מתפרצת, איי איי איי! גל לוי, כמעט קנה את עולמו שם. מה אומר השופט? כדור חופשי לזכותה של אפולה, לדעתי לא היה שם כלום. סתם, מפיל את עצמו. כדור חופשי לזכותה של אפולה ותומר סוויסה, האיש הזה עם הביתות החזקות, ביתות הבומבה, כבר בוחן את החומה, בוחן את השוער, משחרר ביתה, ואיזה עדיפה נפלאה של אלון. הכדור הזה בחוץ, הצירה יוצאת מגדר הרגיל, יהיה כאן קרן. סוויסה עם כדור הקרן לאפולה. ממש הרגע היה כאן מצב מצוין עבורו, ועכשיו שוב מעלה את הכדור. הכדור בתור הרחבה, פתח תקווה יכולה לצאת למתפרצת עם סוקונה וחבריו. הנה הם דוארים קדימה. אסולין שולח לסוקונה, הוא לא בנבדל. גל לוי ממתין ברחוק. מליקה בקרוב. אסולין! איי איי איי, השופט טוען שהכדור שיחק בידו של השחקן הצעיר הזה. יפה, הרחקה יפה שם של הבלם. בורחל. עכשיו יכולה להגיע מתפרצת מן העבר השני. סוויסה שולח את הכדור הזה לצד שמאל. בן דוד שולח את הכדור הזה לגולדמן. עכשיו הכדור הזה כמו פינג פונג מרחבה לרחבה. ועכשיו פתח תקווה יכולה לצאת למתפרצת. אבל עדיין אפולה, זה לא יסתיים מבחינתה. משחרר את הכדור הזה אחורנית רוצ'ט. השחקן הזה מספר 23, השחקן הוותיק של אפולה, דוד, עידן דוד. הכדור הזה מוחק, עכשיו פתח תקווה יכולה לצאת למתפרצת, עם אסולין, סוקונה, לא מדויק. חבר'ה, תתחילו לדייק, מה זה המשחק הזה? אפולה עם גולדמן, ההתקפה מתחילה מחדש מהעבר השני.
הפריץ. או, מתפרצת, האם הסולין יגיע? איי, איי, איי. זה היה מליקה. סוויסה. עזם עזם. כמעט אמרתי פרימו. הנה עם הכדור הזה רוטשט. מחפש שם את סוויסה שממתין ברחבה. הרבה שחקנים שם. גם סער בן מנשה. מעלה את הכדור הזה מורחק על ידי שחקני הפועל פתח תקווה בכחול. עכשיו תגיע מתפרצת, אבל היא לא מדויקת. עוד מעט תיכנס לשחק קטאבי. עכשיו דוד. רוטשט מחפש את המסירה. גרופר, יפה, גולדמן. טיזי גרבור. יאיר גרבוז. גרופר עושה את הפריצה. גרופר שולח את הכדור לכהן. עכשיו מי ממתין לה בכדור? דוד! איי, איי, איי! איי, גרופר! ועכשיו סוויסה עם הקרן ויש שחקן שרוע על קר הדשא. כדור קרן עכשיו לסוויסה, הפועל אפולה, הרבה חברים שלו נמצאים שם, הוא מחפש את השוויון, הנה כדור מרחב ויוצא החוצה. אסולין, סוקונה, אסולין. גולדמן. רוטשט, אפולה מחפשת את השוויון. אפולה מחפשת את השוויון. אזרד, דוד, כהן, איזה יופי. אזרד, צריך לשחרר את ה... מסירה, יש כאן קרן.
15 זה קטאבי. בוא נראה אם אולי הוא יצליח להכניס את המזל לאפולה. כדור הקרן עכשיו של עידן דוד. עידן דוד מספר 10. קבע שבוע שעבר, שער פשוט מבריק. היום הוא נמרץ נמרץ, ועכשיו נחכה לביתת הקרן שלו. מה קורה? מה זה בלגן ברחבה? מה זה? שמירה אדוקה, אומר השופט, תרים את הקרן. עידן דוד, קרן לאפולה, מחפש ראש של שחקן חופשי. הנה הכדור הזה מורחק. בן לוי. כדור ארוך של דודי אלון לברוש הסוקונה. גולדמן מגיע. ההתקפה עכשיו בשחור. גולדמן שולח את הכדור שמאלה בחוץ. רן עזרד, התקפה בשחור, הנה כהן. מה יקרה עם אפולה? הם צריכים לייצר מצבים, זה לא קורה. אולי כעת, אולי כעת. התקפה של אפולה, כדור של רוטשט, הנה בתוך הרחבה. לא היה פה שום יד, יהיה כאן קרן. תהיה כאן קרן. והנה מצטרף שם נחמני, מספר 17. אז יש לנו 17 נחמני, 15 קטאבי. ויש לנו את סוויסה שיקח את כדור הקרן. הקרן היא של סוויסה. ההזדמנות היא לאפולה. חייבים להם על השאר השחורים. הנה! יש שוויון! וקוראים לו דיזי גרבור! אפולה חוזרת, אפולה חוזרת, אחת אחת.
דיוויד אבידור, עכשיו בורחל. פתח תקווה רוצה שער. סוקונה, סוקונה! רוטשט, האם אפולה תסתפק בנקודה? האם אפולה תסתפק בנקודה? או שתנסה לכבוש עוד אחד? מה יקרה בחמש הדקות האחרונות שנותרו לנו כאן? דיזי גרבו. כן, אחת אחת כאן. ובוני, ביקשתם. חברים, ביקשתם, אנחנו מצאנו אותם, הצלחנו לאתר את שני השחקנים שביקשתם. תראו להם את רוני רוזנטל וג'ובני, אבל רגע, בואו נראה עכשיו עוד התקפה של דוד. אפולה יוצאת קדימה, אולי יהיה פה עוד אחד, אבל הכדור טס לשמיים. הנה, איפה הצלמים? הם מחפשים לנו, מחפשים לעשות את הזום, את הפוקוס. מצאנו אותה מקודם, נהננו מהתמונות. מה אתה אומר? בוא נראה את עידן דוד עכשיו, ההתקפה של אפולה. אזרד. לא נגמר, עוד הזדמנות לפולה. עכשיו פתח תקווה רוצה לצאת קדימה, אבל היא עדיין לא מסודרת בהתקפה. הכדור לבו של סוקונה, עמדו. הנה סוקונה, הנה, צריך להיות פה שער. האם יש שער? לא! מה אומר השופט? האם הייתה הכשלה? לא. רוטשט, סוויסה, עכשיו פתח תקווה עם בן לוי, מקבל את הכדור בן לוי המחליף, כבר המון שחקנים בשחור מקיפים אותו. בוא,
כדור טוב, כדור טוב עכשיו אסולין. גל אסולין מחכה להצטרפות שם, שסוקונה חזק מדי עבורו, יוצא החוצה. רוצ'ט הוא הקפטן עכשיו, הכדור שמאלה, ההתקפה של הפולה. שלוש דקות תוספת זמן, האם ייפול פה שער? האם ייפול פה עוד שער? הנה התקפה של פתח תקווה. הרבה שחקנים ברחבה. אסולין מבקש את הכדור. איי, איי, איי. רוצ'ט, הוא עכשיו הקפטן של הפולה. ודוד פותח בימין. סוויסה בשמאל, הכדור לעברו, אבל הוא לא מדויק גם הוא. רם לוי מוסר את הכדור למספר 20 עכשיו, למזרחי. הנה עכשיו הפולה, יאללה. בורחל, אולי זאת תהיה התקפה האחרונה. אבל יותר מדי שחקנים בכחול מאחור. מליקה בשמאל, אסולין במרכז, סוקונה במרכז גם הוא. עכשיו ההצטרפות, הביתה, מליקה בחוץ. כהן. רוצ'ט. האם יהיה כאן עוד מצב? הנה עידן דוד. הנה עידן דוד. גם נחמני פותח שם. דוד פועט! וואו! עכשיו וואו! והכדור הזה מורחק. ואין שם מישהו מפתח תקווה שיעוט על המצב לסדר עוד התקפה. הזדמנות להפעולה בחוץ. זהו, זה נגמר פה. אחת אחת.